שתי פונקציות שמאוד עוזרות לנו עם עבודה עם התאריכים כערכים, או עם הזמן כערכים, זה פונקציה today. אם אני עומד פה, מתחיל כמו כל פונקציה, שווה today, פותח סוגריים, סוגר סוגריים, אין לה פרמטרים, אני מקבל את התאריך של היום, ואוטומטית זה מעצב איזה כתאריך. אם אני מכניס את הפונקציה now, שוב מקבל את אותו תאריך, אבל הפעם גם עם שעה. ומה שזה אומר, שאם אני רוצה לעשות חישובים של הפרשי זמן בתוך היום, אז נגיד אם אני אעשה שווה את התאריך עם הזמן, פחות תאריך בלי הזמן, אני אקבל הפרש שהוא הפרש הזמן מעכשיו עד תחילת היום. אני מקבל את זה כמספר, אבל אם אני מעצב את זה כשעה, אז השעה עכשיו היא באמת 3:46, אתם יכולים לראות גם פה. זאת אומרת, זה היה כשהקלטתי.